אז כפי שאמרתי, לי קוראים עציון, נולדתי ביום שגוש עציון נכבש, מי שיודע היסטוריה יודע בדיוק איזה יום זה. אני נולדתי במושב אביחיל, הסבא שלי הוא המקים של המושב, הוא היה בגדודאים העבריים במלחמת העולם הראשונה עם טרומפלדור וכולם. אבא שלי היה במלחמת העולם השנייה, נפטר לפני שנתיים מהזריקה השנייה של הקורונה, היה לו קוצב לב וזה קצת עשה לו בלגן, והוא נפטר בן 101 אבא. וכל חייו מגיל 14 עד 101 הוא היה וחי במושב אביחיל. אני הייתי איש צבא במשך כ-18 שנה, קצין קשר. הכרתי את אשתי רחל, שהיא ילידת ירושלים, היא הייתה צפנית בבקעת הירדן, אצל מוישה וחצי, מי שזוכר אותו. ואני הייתי קצין הקשר של גדוד התותחנים. התחתנו ב-71, אני כבר אז ירדתי לסיני, ישבתי שם 3 שנים. ורצנו כמו משפחה רגילה, בשלב מסוים הגענו למושב אביחיל, גרתי שם 30 שנה, ואשתי בגיל 62, היא קיבלה אלצהיימר. לפני כמה ימים היה לי יום קשה מאוד ועצוב מאוד ושמח, חגגתי לה 72. אני לא יודע עד כמה היא יודעת שחגגתי לה, כן, אבל באתי וליטפתי אותה וחיבקתי אותה והבאתי לה נרות והבאתי הכל. היא הגיעה לגיל 72. לצערי גם אמא שלה, כשהגיעה לגיל 88, קיבלה גם כן אלצהיימר. ונאלצנו בגלל אלימות יתר שהכניסה מכות למטפלות, גם להעביר אותה. אז היום כשאני בא לבקר, פעמיים שלוש בשבוע את אשתי, אשתי מאושפזת היום במקום שנקרא פרוטיה בכפר, אז אני נכנס קודם לקומה של התשושי נפש, מבקר את חמותי, עולה למעלה, מבקר את אשתי, שנמצאת במחלקה הסיעודית, בכיסא גלגלים. לצערי גם, איך אמרתי לאבא לפני כמה שנים, אבא, אתה רצית כל הזמן מדי פעם אישה חדשה, נכון? אז קיבלת. גם אמא שלי, שהיא היום בת 99, חגגתי לה בתחילת פברואר יום הולדת, 99. והיא קיבלה את אלצהיימר כשהיא הגיעה לגיל 96. אז היא כבר 3 שנים, ותודות לטיפול ולמטפלת, אנחנו מחזיקים אותה בבית עד היום, ואני לא, אל תרחמו עליי. אני השתניתי לחלוטין, 10 שנים האחרונות יצרו בי שינוי, אני אדם אחר, אני לא אדם שיכולתם, הייתם לפגוש אותו לפני 10 שנים. אני אפתח באחד, אני ממקד, ואתם בערך הרצאה 40 שלי, שאני מביא את המסר של מה קורה בצד, טוב, אוקיי, הרופאים דיברו, הציגו את הייאוש בהתגלמותו, תחכה עוד 15 שנה עד שיהיה תרופה. אני לא יודע מה אתם יצאתם איתו. עדיין אין תרופה, ואני ישבתי בחזית עם מירב החוקרים, לפחות בישראל. תכף אני אספר למה. ואחד הדברים המדהימים שפעלתי בהם, זה יד ימין ויד שמאל ובלי פוליטיקה. וביד ימין, איך אני דואג לאשתי בצורה הכי אפשרית לחיות את יתרת החיים שנשארו לה. זה יד ימין. ויד שמאל אומרת, עציון, בשביל לעמוד, ואז לפני 10 שנים לא ידעתי שגם אמא שלי וגם חמותי הצטרפו אל אותו מחלה קשה. עציון, אתה צריך לחזק אותך בצורה הכי שרק ניתן. כי אני פגשתי בערך 400 בני משפחה מטפלים. במפגשים אישיים, כל פעם 20, 30. ואתה יושב שם, ואתה פוגש אנשים חסרי אונים, מבינים שאין פתרון, והם צריכים לנהל את החיים ולהבין שהאישה שלצדך היא פתאום לא קיימת. היא קיימת פיזית, אבל לא נפשית. אז אחד הבריחות שלי זה אל עולם השירה. זה
נכס שהנחיל לי אבי, ואני אפתח בשיר, שני שירים שכתבתי מתוך ספר שהוצאתי אותו. שנייה, עכשיו נזכרתי שאני צריך את המשקפיים. אז אני מוציא בשתיים לפנות בוקר, אני יושב מול המקלדת, ואני מוציא החוצה את התחושות, את התעוקה, את החוסר יכולת, אני מוציא את זה החוצה. תשבצי תפזורת ושלד. לוקחת ביד תשבץ של תפזורת, מתעמקת בכל מילה, בין המילים רצה, בעקום ובישורת, נלהבת מכל עברה של התפזורת מצטרפת. במשך שעות עסוקה, הילה של כאב אותי אופפת. לפעמים מנסים יחדיו תשבץ שלד. לבדה זה מעבר ליכולת. לזאת שהייתה מורתי 30 שנה וחדה כחנית מפלד, ועתה למלא שורות מתקשה כבחיתות בגלד, והראש המלא חוכמה כמו מתכת שהפכה לחלד. פאזל עם רותם. רותם שלי בת חצי ועוד שנתיים. היא ורחל משחקות בפאזל שעתיים. רותם אומרת, סבתא זה לא מתאים, פעמיים, ואני בצד, מתקפד, רועד ומייבב בשקט כפליים. ויש עוד שיר אחד שכתבתי, שיר לבעל נטוש. יש רגעים שבהם אני תשוש, הכל על כתפיי כאילו סוחב עליי מקוש. כלל מטלות הבית, עליהם אתה חייב פוש, כל ערב מחפש אנרגיה כדי לא לתפוס ייאוש. איך ומה ניתן להסביר? נלקחו מאשתי יכולות למחביר, אחר שוב מכולם עשרות שנים זה העיר, ניקיון הבית, איך לא? בו השקיע באופן אדיר. את הלכלוך איננה רואה בסך. הבית מזוהם, סמרטוט לא תיקח, אין זו האישה שביתה עברי כמסך, ולפתע הכל ברח ודאח. לפחות יש לו נושא חיובי אחד, הישראכרט פסק להיות מחויב לעד. איננה מסוגלת לבחור לבד, וגם עול זה, בבגד לבחור בגדים לבד, וגם עול זה על כתפיי נעמד, בצוק העיתים הפכתי לשף בעל כורחי, מרים ארוחת גורמנו שגב, זה הכרחי, תאבתי במשימה, עושה אותה אחי אחי, שעות של בישול, הנאה צרופה, יא אחי. יש רגעים שגם מהקרובים אתה מצפה ליותר. אבל האמת שלכל אחד יש תיק, בעיות לא חסר, ואז אתה מחליט, מה שאתה יכול, עשה, אל תוותר, ובעיקר ליהנות מהנכדים, בזה אל תתפשר. אז גם ילדתי שהיא, הנחלתי דרך הגנים, שדיברו על כל מיני גנים פה מקודם, העברתי לה את היכולת כתיבה והיא בלוגיסטית, אז היא עשתה את זה והיא כותבת, אני פה ואת הולכת. את יודעת כל כך הרבה זמן שאני לא מצליחה למצוא את המילים, לכתוב את הכאב הזה, והנה בשנייה הראשונה שאני מתיישבת לכתוב מול המחשב, דמעות זולגות לי מהעיניים. אני מרגישה את הגרון לאט לאט נסגר, המועקה כבר כאן ועוצרת לי את האוויר מלהיכנס פנימה, מלצאת החוצה. כבר כמה שנים שאני רואה אותך מולי, ואני יודעת שעם כל שנייה שעוברת, את הולכת, את נעלמת עוד ועוד, את מתפוררת לאט לאט, אבל זה עדיין מהר מדי. זה התחיל עם שאלות מוזרות שהתשובות שלי אליהן תמיד היו סרקסטיות. העוקצנות שלי הייתה ועדיין מנגנון ההגנה השולט שלי, אבל לא ידעתי, לא הבנתי שאת הולכת. אני זוכרת את היום שהרגשתי שמשהו לא בסדר, ואין לי מושג מאיפה אספתי את כוחות הנפש לשכנע ולבד לספוג את הידיעה שאת הולכת ואני נשארת. ועכשיו ברגעים טובים את מי שהיית ואני צריכה להשלים עם זה, לסלוח לך, לאהוב אותך. וברגעים שאת הולכת אני כל כך כואבת שאין לי כוח להמשיך, וזאת רק ההתחלה. אז זה כתבה הבת שלי גוני, ו... היא בת 32 כיום, עובדת סוציאלית, הולכת להיות מפקחת, הודיעה לי היום, אתמול, שהציעו לה להיות מפקחת במשרד הרווחה. אז נחזור למה שתיארתי לכם מקודם. באיזה יד אתם רוצים להתחיל? נתחיל ביד ימין.
אחד הדברים שעשיתי זה לשבת על היוטיוב ולהתחיל ללמוד מה זה האלצהיימר הזה, כי אין מודעות במדינת ישראל לאנשים שאני מדבר איתם. הרוב האנשים לא מודעים לדמנציה ולמשמעות שלה למשפחה. דרך אגב, מישהו פה יודע כמה חולים יש בארץ? לא עד. וואלה, אתם לא יודעים. 181,000. 181,000 חולים, וזה אומר שיש מיליון איש שקשורים בצורה כזאת או אחרת לדמנציה. כי לכל אחד יש 5 אנשים לפחות שמכירים אותו, שמטפלים בו, שמהמשפחה. וישבתי על היוטיוב, ואז נדלק לי משהו בראש, אמרתי, אני רוצה לראות את הסוף. עליתי על האוטו, נסעתי לורד חרמוש, בטח. מכירים אותה שהיא חוקרת, לימים גם אשתי, שיתפתי אותה אצלה במחקר על הקנאביס, אבל נתנו לה את החומר שזה, בלי חומר, איך זה נקרא? בקיצור, והלכתי לראות, ישבתי שעתיים לראות איך נראה הסוף. איך נראה אדם שהמוח לא יודע לתת לו פקודה לנשום. וזה קיים, ואז המוח לא יודע לתת לו פקודה לאכול או ללוס. והוא יושב ומושכב כאיזשהו גוש חסר אנושיות בתוך המחלקה הסיעודית בלניאדו. וראיתי את זה, ואז חזרתי הביתה ואמרתי, אוקיי, ציון, מרגע זה אתה לוקח פיקוד, אתה לוקח אחריות, ואני לא נכנס עכשיו למספר הפעמים שהגענו לתהליך גירושין כזה, אוכל זה בכלל לא רלוונטי. מאותו רגע קיבלתי החלטה שאני נותן לה את מירב מהמיטב של החיים. ואחת ההחלטות הראשונות, בשביל לא לסמן וי, זה לא לקחתי ויכולתי לקחת פיליפינית, לבוא תהיה פיליפינית 24 שעות ביום, ובזה אתה הרבה יותר משוחרר. לא יכולתי לראות בעיניים את אשתי נכנסת למסעדה ביחד עם פיליפינית, תמונה A. אשתי נכנסת עם מישהי שנראית כמו חברה שלה לאכול באותה מסעדה. תמיינו את שתי השקפים האלה, וזו ההחלטה שקיבלתי. ומצאתי בנתניה 3 נשים שהיו מוכנות לבוא, מאותה נקודה שאני יכול לספר, שיום אחד נכנסתי לשירותים, ואני יוצא החוצה, אין אישה. אני מחפש אותה, ואנחנו גרים בבניין רב קומות, 22 קומות בנתניה, עיר ימים. היום כבר לא, מכרתי את זה, כי היום אני הומלס, ולקחתי את החיפוש, היה שם שומר לבית, הוא לא ראה אותה. לא יודע מה שהוא אמר, לרוץ לרחוב, כי זה הסכנה. ואני הולך ואני מוצא אותה, הולכת. מה את עושה? אני מחפש את הנעליים. ומאותו רגע כמובן שלא, החלפתי את המנעול לדלת, זה שהיא לא תוכל לצאת, ועשינו עוד כל מיני מעשים, שעון, יש שעון כזה שאתה יכול לדעת בדיוק איפה היא נמצאת. והתחלתי לראות איך אני, כי את הספורט זרקו אותה מהחוג, כי הפריע לשיעורים. אז הבאתי למדריכה הביתה, 1. 2, פתאום ראיתי, וזה לא היה כל החיים שהיא אוהבת מוזיקה. אז גם הייתי נוסע איתה לגבעת אולגה, יש שם מומחה לטופים, בחור מדהים, והוא לימד איתה טופים כל יום שישי. כל יום שישי הייתה יושבת, והיא למדה. אחד הדברים מדהים, יש לי קליפים על זה, שאתה יושבת ולומדת את המוזיקה, וזה טופים מיוחדים של דרום מזרח, זה לא טופים הרגילים שאנחנו מכירים מהמזרח התיכון. ולקחתי אותה לרפלקסולוגית, שיש אחת שהתמחתה ברפלקסולוגיה מיוחדת לחולי דמנציה, והיא הייתה נותנת לה כל הזמן. ויום אחד ראיתי שמשעמם לה קצת בבית, כי לשבת כל היום בבית, אז בסדר, נכון, היא הייתה 5 שנים בבית, ובשנים הראשונות היא הייתה הולכת כל שבוע עם המטפלת לסרט, והיא הייתה הולכת כל שבוע עם המטפלת לטיולים, לים. ובתוך העסק הזה, למשל, החלטתי אפרופו ספורט, ואני מודה שאני עצלן, ואחרי שראיתי אותך את ההרצאה היום, אני מוכה לרעה על עצמי, כי לא מספיק הדברים שאני עושה.
אז החלטתי לעשות את שביל ישראל, ועשיתי 750 קילומטר מתוך ה-1100 קילומטרים עד היום, ובתוך הזה קיבלתי החלטה ולקחתי את אשתי לשלוש פעמים, היא הלכה לי פעם אחת לאיבוד בזיכרון, ועשיתי איתה ביחד 40 קילומטר מתוך הקילומטראז' הזה, היא הלכה אותו, היא הייתה עוד בשלב, הייתה הולכת ב... היינו הולכים הרבה בים, בחוף הים של נתניה וכדומה. וככה המשכתי. ואז חיפשתי לייצר איזשהו פעילות. אבל לקחתי אותה שבע פעמים, אני אישית, יש בית, בורך לי תמיד השם שלו, בעמק חפר, יש בית לקשישים, שיש שם פעילות ענפה לתשושי נפש. והלכתי שם ושם, אבל לא יכולתי לראות אישה בת 63 שהיא הייתה כבר, נמצאת ביחד עם אותה פעילות כמו אישה בת 94. לי זה היה בלתי נסבל לחלוטין. אז פניתי לראשת העיר נתניה, התייחסה אליי כמו אל, אני לא רוצה להגיד, היא אמרה לי, תשיג כסף, נקים לך מועדון, ומצאתי בנתניה בלבד חמישה אנשים בגילאים של 70 מינוס. בנתניה, אני בפייסבוק ופה ושמה, ומצאתי אותם. ובאמת אחד הכלים שאני השתמשתי בו, היה, הבנתי שאני לבד לא יכול להתמודד, והבאתי קואוצ'רית, חני, מי שמכיר אותה, חני בגריש. ואז אני אומר לה, תדעת מה, בואי נקים מועדון לבד, עיריית נתניה לא רוצה. נסעתי למושב אביחיל, תפסתי את יושב ראש הוועד, אמרתי לו, אני רוצה לזכור את המועדון. הוא אומר לי, אין בעד, שלם 350 שקל. ליום, תזכור את המועדון. וככה הקמתי מועדון באביחיל, שכלל פעילויות של ספורט כזה ואחר, מוזיקה, טיפול דרך אומנות, כל מיני דברים, משחק עם חיות, כל מיני דברים, ואנשים היו באים בתשע בבוקר, כבר אני אדם פרטי, אני לא יכול לקחת אחריות, וחייבתי את כל אחד לבוא עם אשתו, או עם המטפל, כי אני לא יכול... לקבל אחריות ביטוחית, וזה כבר קרה לי שאחת רקדתי את הטנגו והיא נפלה, וככה הפעלנו את המועדון. היום המועדון הזה פועל 5 ימים בשבוע, 3 ימים באדרעם, ועוד יומיים ברעננה. מי שרוצה פעם לראות, כשאני מגיע לשם אני פשוט פורץ בבכי, שבלתי ניתן לתיאור, ויש שם... אוכלוסייה מגוונת, מסגן מנהל התעשייה האווירית שאחראי על 250 תכנתים, שהוא ממש היה מחזור שלי, אחר כך גיליתי בבית ספר, זאת אומרת, אנחנו בני אותו גיל, ואני מדבר אתכם על לפני 8 שנים, הוא היה אז בן 67, ועד חלק מהממציא שהתעסק עם הדיסקונקי, ואנשים כאלה, ואנשים אחרים, ונשים, וקיבוצים והכל. סליחה? יש ברעננה, יש את המקום של האופניים, את הפארק שנמצא בקטע המערבי של רעננה, לא רחוק ממשען וזה, יש שם את, עד איפה שהחבר'ה עם האופניים, אנחנו שכרנו שם את המקום ואנחנו נמצאים שם. מי שרוצה לבוא, סליחה? אני לא זוכר בעל פה כי החליפו. אבל יש לפחות בין יומיים לשלושה בשבוע, יש את זה ברעננה. וחלק גדול מגיע גם לפה וגם לאדרם, לבית יצחק. אבל תתקשרי איתי אחרי זה, אני אתן לך את הטלפון של חני בגריש, אם נהלת את זה היום, בצוק העיתים. זאת אומרת, ככה, מעבר לדברים האלה, בשביל לחזק את עצמי, הוספתי חוג דרמה, אני כבר 8 שנים, רק עכשיו הייתי בסדנה באחד הקיבוצים ליד יוקנעם, ו... זה מוסיף לך גם יכולת. אני מתנדב בעמותת עמדה. אתם בערך הרצאה 35-40 שלי, שאני בהתנדבות עובר את כל המדינה. ובתוך הסיפור הזה גם אני עושה כרגע, פועל על 2 פרויקטים. מי שירצה יכול לקבל את החומר הזה. הבנתי, בתהליך אשתי פתחה אף למתנדבת של מגן דוד אדום. וניסיתי, נפגשתי עם אנשי מגן דוד אדום, ואמרתי להם, מישהו בכלל סיפר לכם מה זה דמנציה? לא קיים. בבדיקה שעשיתי,
יש רק למגן דוד נתניה, יש בערך קריאה אחת ביום של לבוא ולהוביל אדם דמנטי. ואת זה לא מלמדים אותה. אז לקחתי על עצמי את העסק הזה ביחד עם עמותת עמדה, ושם הקלטנו, זאת אומרת, בהתחלה נתתי הרצאות למתנדבים בזום, ונפגשתי עם 40 פרמדיקים, ואז עשינו ספריית VOD כזאת, שנמצאת היום במחויבות של כל אנשי מגן דוד אדום. במקביל פניתי למשטרת ישראל, אמרתי, בוא נידע את השוטרים, איך מתקשרים עם אדם עם דמנציה. קשה לתקשר איתו, אבל יש כל מיני דרכים, וזרקו אותי מכל המדרגות. בסיכומו של יום גיליתי שבכלל, ואני לא יודע למה לא מודיעים את זה לציבור, כשהמשטרה כבר עושה משהו טוב, אין לי הסבר למה הם לא מודיעים. מסתבר שבכל תחנת משטרה יש שוטר שעובר הכשרה איך לטפל באנשים בעלי מוגבלויות. מישהו יודע את זה פה? כל תחנת משטרה. יש לי תרשימה, השגתי תרשימה של 100 שוטרים האלה, והתחלתי לעבור אחד אחד אחד, וכבר התחלתי היום לתת הרצאות, את ההרצאה שאתם מקבלים פה, לשוטרים. ובנוסף, הרצאות מהי דמנציה, ואיך מתקשרים עם אדם עם דמנציה. ואז זה פעילות שאני בתוך כל הבלגנים עושה. אז 5 שנים אשתי הייתה בבית וקיבלה, אני כבר לא מדבר על העלויות, שתבינו למה מכרתי את הבית. אשתי עולה לי 30,000 שקל בחודש. אז תשאלו, איך זה יכול להיות? אז אני אגיד לכם, 18,000 עולה המוסד, נכון? כן, מוסד לתשושי נפש, זה המחיר. ואני מחזיק לה כבר 5 שנים, בנוסף למוסד, אני מחזיק גם מטפלות צמודות שנמצאות איתה מהרגע שהיא מתעוררת ועד שהיא הולכת לישון 7:30 בערב. אני מגיע לשם בערך בין 2-3 בשבוע. הילדים לא בדיוק שותפים איתי, אז נשים אותם בצד, נושא לא פשוט. אבל אני רואה אותו אצל הרוב, כי האם ידעתם שבני משפחה מטפלים, מאבדים את כל החברים שלהם, או את רוב החברים שלהם? לא ידעתם. אז אני אומר לכם את זה בצורה חד משמעית, אני נפגש כל פעם, ואני רואה את התופעה הזאת קיימת בכל המפגשים שלי, שפשוט פתאום אין לך, איך אמר לי הבחור מקיסריה, אומר לי, שאשתו חלתה, גם כן צעירים וזה. השכן שהיה כל יום נכנס אליו, הוא כבר לא נכנס יותר. אז הוא שואל אותו, למה? אז השכן אומר, אז למה אתה לא בא אליי? ויום אחד בשביל לצאת מהעסק הזה, אשתי מרוקאית, אז ארגנתי מימונה. וישבתי שבוע שלם כל הפסח, כשאני איתה, ובישלתי והכנתי והכנתי מטעמים ומה שאתם לא רוצים. הגיעו 99 איש לאירוע, גם הילדים שלי הביאו 50 וגם אני הבאתי 50 אנשים שהכרתי. וציפיתי שמהאירוע הזה יצא לפחות, גם מורות שהיו איתה בנעורים, הייתה מורה בנעורים, לא קיבלתי אפילו טלפון אחד ששואל אותי אחרי חודש, עציון, אתה חי, מה שלומך, איך אתה מרגיש? והדבר הזה קיים אצל כולם. אז היו עוד כל מיני דברים, אבל יום אחד כשהלכתי ליד תימנה, לא יודע איך נכנס לי לראש רעיון, עציון, תבדוק מה קורה עם מחקר על אלצהיימר במדינת ישראל. אז אני רואה כתבות, פריצת דרך. אז אני רואה את הכתבה, שעד היום כשאני רואה את הכתבות האלה זה מזעזע את נשמתי. אז אני נוסע לגברת שנמצאת לא רחוק מפה, באוניברסיטת בר אילן, קוראים לה בילה פישר, ואני שואל אותה, טוב, תראי לי את המחקר. היא אומרת לי, תקשיב, עציון, אין לי כסף אפילו לתת מים לעכברים, למה האוניברסיטה לוקחת 80 אגורות מכל שקל שאני משיגה. והיא הפסיקה, דרך אגב, היא כבר הפסיקה. ושתבינו, אימא שלה חולת אלצהיימר והסבתא שלה חולת אלצהיימר, זה אומר שזה בזנב שלה יש טורבו גדול, והיא הגיעה לאיזה זווית של פריצת דרך. והלכתי לבדוק בחיפה, היו כתבות בעיתונים, בטלוויזיה, על פרופסורית אחרת,
מסתבר לא, אין לה, שחוקרת, צוות מחקר בחיפה, ומסתבר שאין תקציב, אז היא בכלל מנהלת את המחקר מפורטוגל. נגמר הזמן? לא, אני חייב עוד 7 דקות, בסדר? אז אני אחתוך פה ואני אעבור לכמה קטעים לא פשוטים, ויש פה מישהי שגנבה לי את הזמן, אבל בסדר. אז איך התגלגלתי למוסד הסיעודי? אשתי הייתה בבית, ויום אחד התחילה עם אלימות נוראית. כשנדבר אתכם על אלימות, זה אומר שחלק מהגוף שלי, הידיים, היו מלאות סימני שעון של נשיכות, עד שהסבירו לי דרך אגב שהשיטה היחידה להתגבר זה לעטוף אותה בשמיכה ולהשכיב אותה לרצפה. והלכתי לכפר סבא, לבית חולים, למיון. ישבתי שם 9 שעות, אחרי 9 שעות אמרו לי, אין לנו מה לעזור לך, לך הביתה. וכשהחזרתי אותה הביתה וטיפלתי בבית, הפסקתי לעבוד הכל, והחזקתי אני ומטפלת, כי אדם אחד לא יכול להשתלט עליה. העוצמות של אדם חולה הם כאלה שאתה לא יכול להשתלט עליו. ועד שעוד פעם היא נכנסה לבוקר יפה, והיא אומרת לי, אני רוצה לטייל. אמרתי לה, בסדר, בואי נטייל. התחלנו לטייל בזה, טוק. פתאום היא מתחילה לרוץ, נכנסת לתוך קיר. הבאתי אותה הביתה, הרמתי טלפון לפרופסור ורטמן, אומר לי, קח אותה לשלוותה. בסדר, עליתי אל האוטו עם הילד וזה. לקחתי אותה לשלוותה, ישבתי שם 4 שעות, והיא דופקת על הקירות וזריקות ומה שאתם לא רוצים. פתאום הרופאה מסתכלת עליי ואומרת לי, אוי, אתה מנתניה, תלך מפה. ככה. חזרתי הביתה. והיא אומרת לי, תלך לפרדסיה. עכשיו, מי שלא ראה בעיניים שלו, 2 אנשים ממעצם נכנסים לפרדסיה על רגליים ויוצאים באלונקה, שיבוא אליי, אני ראיתי את זה. לא יודעים לטפל בדמנציה במוסד הזה. וככה החזקתי אותה עוד איזה 2-3 שבועות בבית, עד שגרי, שהיה אז המנכ״ל של עמדה, אומר לי, תגיע לגברת רבית או רמית לבונם. ואני מנסה להשיג אותה, לא מצליח, עולה על האוטו, מגיע לתל השומר, ודופק בדלת שם במחלקה שלה, אומרים לי, היא איננה. אני חוזר לאוטו, אשתי משתוללת בצורה קריטית, ואז אני חוזר, מה עושים? אומרים לי, מה, אתה לא יודע שבשיבא יש חדר מיון פסיכיאטרי? לא יודעים את זה, ואני אמרתי אז בביקור, דרך אגב, בינתיים אני כבר תרמתי את המוח שלי ואת המוח של אשתי למחלקת המוח בשיבא, והיום הבאתי אפילו את ה-MRI שעשו לה. ונחזור רגע אחת, אז קיבלו אותי, ואז אומרים לי, לך לסיטי. אני בא לסיטי, יושב שם איזה הבחור של האחראי על הסיטי, אני אומר לו, תקשיב, היא אלימה, תשגיח, אומר לי, אני אסתדר. כעבור 2 דקות, הוא יוצא עם אף חצי שבור, מלא דם, תכניס אותה לחדר אלם. קשרתי עם החדר אלם, ופה יש נקודה שהיא הכי קריטית, של משרד המחלה, סליחה, משרד הבריאות, הרופא ורטמן שואל אותו, אלי, מה עושים? אומר לי, בדקו לה שתן? אני אומר לו, לא בדקו בשלוותה, לא בדקו בחדר מיון כפר סבא, ופה הרופא לא רוצה לבדוק. עכשיו, מה אתה עושה כאזרח? כן, אני אמרתי לו, יש לי אקדח באוטו, אתה רוצה שאני אביא אותו? שיבא. אומר לי, בסדר, נבדוק. עכשיו, למה לא בודקים? כי לאישה עם דמנציה, קשה מאוד, היא לא, אתה לא שם לה, אתה צריך ממש לייצר, צריך 2 אנשים לבוא, לפסק לה את הרגליים ולעשות משטה ולהוציא את השתן. וגילו לה דלקת איומה ונוראה. איומה ונוראה שליוותה אותה כל החודש. כתוצאה מזה היא נכנסה למה שנקרא דילריום, והדילריום הזה, תודות למערכת הרפואה הישראלית, דרדרת אשתי למצב סיעודי כפי שהיא נמצאת היום. תראו, המחלה הייתה מביאה אותה. אבל יכלה עוד ליהנות מ3-4 שנים. עוד כמה נקודות שאתם לא יודעים עליי. אחד, שארגנתי עם פרופסור עמוס קורצ'ין, ביוזמה שלי, את כל צוותי המחקר בארץ, עשו כנס, אז חשבתי שאפשר לעשות דברים, למשל, לנווט את המחקר, והשתתפתי בכל הכנסים, 2 כנסים עשינו בסוף. ודבר שני, באחד הכנסים עומד לי אורי מאוניברסיטת תל אביב,
ואומר, תשמע, יש, עשיתי מחקר על עכברים, ותלחץ, טיפול בתלחץ יכול לעזור על עכברים בדמנציה. אז אני אישית עשיתי 100 טיפולים, ביחד עם אשתי, אחרי שלקחתי את אורי, ואחרי שהפרעתי זרק אותי מהמשרד, אז הגעתי עוד הפעם ועשיתי 100 טיפולים כאלה, בשביל זה אני גם יפה וגם צעיר, כן, אני מאמין. ובאמת אחרי 100 טיפולים, הפרעתי מרים לי טלפון, אומר, עציון, אני מבקש סליחה. אמרתי לו, מה סליחה? הוא אומר, שזרקתי אותך בפעם הראשונה, אני שואל למה, הוא אומר לי, המוקה של אשתך עלה מ-13 ל-18. עכשיו, מי שמכיר טיפה, המוקה זה עד 30, אז עלייה מ-13 ל-18, זו עלייה מאוד משמעותית, ואחרי זכיתי לקבל את אשתי בחזרה למשך מספר חודשים, אבל הטראומה שנכנסה לה מהנסיעה לאסף הרופא, מהשעתיים בתוך התלחת, וכל מה שקשור בזה, היא לא הייתה מוכנה ללכת ולחזק. זהו, יש לי עוד הרבה מה לספר לכם, אבל פה מרוטטים לי ואתם רעבים, אז...